זאתי אלמה השותפה הישנה וזה בן השותף החדש. אפשר לשבת פה קצת? איפה הדרכון שלך? מה נוסעים? כן. לא, זה יופי. יודע איזה חומר הבאתי פה? יודע איך לקרוא את זה. ריינר, עזוב אותי, נו. בוא, בוא! בוא, רגע חזרתם מסיני, עברתם טראומה. למה אתה לא יכול להקשיב לי פעם אחת? אני פעם אחת אמרתי לך משהו לא טוב? אני הורגת אותך אם אתה הולך. כשאת דואגת לו, כבר אמצע הלילה, איפה הוא? הוא יוצא עם ריינר. איזה בסה שלו באת איתי. היינו בצפת. אני בקבר של צדיק.